שלום, אני אביגיל מקופי קול. מכירים את זה כשאתם בדרך לעבודה או ללימודים ואתם מתים לכוס קפה, אבל אתם לא תמצאו חנייה ואין לכם זמן לעמוד בתור בקופה? בעזרת השירות של קופי קול, אתם מזמינים את הקפה האהוב עליכם בדרך, וכשתגיעו לבית הקפה, הקפה יוגש אליכם למכונית בתזמון מושלם. השירות כרגע ניתן ב10 בתי קפה בתל אביב. על מנת שנוכל להתרחב בשאר הארץ, אנו כרגע מגייסים כסף למימון של קמפיין שיווקי. אז כנסו למימונה.co.il ותראו מה יש לנו להציע לכם.